שלום לכם וצהריים טובים, שלוש ברשת, תודה רבה שהצטרפתם אלינו, מיד נהיה עם המיטב מהרשתות החברתיות, אבל קודם, עדכון החדשות. הכנסת אישרה בקריאה שנייה ושלישית את הצעת החוק להעברת מידע הלא מחוסנים לרשויות המקומיות, למשרד הרווחה ולמשרד החינוך. כעת משרד הבריאות יוכל להעביר את המידע לרשויות הרלוונטיות, המידע שיועבר על מי שטרם התחסן בשתי מנות, יכלול תעודת זהות, כתובת ומספר טלפון, זאת בניסיון להעלות את שיעור המתחסנים. מי שיחשף למידע ברשויות יהיה חתום על הסכם סודיות, הפצתו בניגוד לחוק תוביל לסנקציות פליליות. ובצל העלייה באירועי הפשיעה בדרום הארץ, השר לביטחון הפנים אמיר אוחנה הציג היום, במהלך חנוכת תחנת משטרה חדשה בבאר שבע, תוכנית למלחמה בפשיעה בחברה הערבית. לא נוכל להציב שוטר בכל מטר רבוע, גם אין ציפייה כזאת. אבל חובתנו לספק את הביטחון האישי לאזרחים. איפה שלא הצלחנו לעשות זאת, חובה עלינו לגבות אותם, לאפשר להם להגן על עצמם. ולעניין הבא, צה"ל פרסם היום תחקיר ראשוני לאירוע פציעת לוחם צה"ל במחנה טבץ. ככל הנראה, מדובר בירי שנעשה בשוגג במהלך אימון במקום. מצבו של החייל אנוש, הוא עדיין נלחם על חייו. קובי פינקלר, פרשננו לענייני צבא וביטחון. צהריים טובים, מתי עם הפרטים? שלום וצהריים טובים. שוב זה קורה. אירוע נוסף של לוחם צה"ל שנפצע באורח אנוש. זה קורה באזור בקעת הירדן. הלוחם נפצע ככל הנראה מתוצאה מירי מנשקו של חייל אחר בשטח הבסיס. האירוע מתוחקר, המשטרה הצבאית חוקרת את האירוע הזה. בסיומה של החקירה הזאת יועברו הממצאים, כך אומרים לי בצה"ל, לבחינת הפרקליטות הצבאית, ומבית החולים הדסה נמסר לפני זמן קצר שמצבו מוגדר כקשה מאוד עד אנוש. קובי, תודה רבה על העדכון הזה. ועוד בענייני ביטחון, ניסיון פיגוע דקירה היום בצומת יצהר, מחבל ניסה לפגוע בתושב המקום, בנימין כהן שמו, הוא היה שם בזירה, אבל לא היו נפגעים. המצוד אחרי חשוד נמשך, כך נשמע אזרח שהותקף, זמן קצר לאחר האירוע. נוסע לישיבה, ופתאום הולך אל איזה ערבי, הולך אל אליאת, אני לא מבין מה הוא רוצה, כשהוא מטר ממני שלף סכין, אז התחלתי לצרוח עליו, להשתולל קצת, הבאתי איזה בעיטה באוויר, ראיתי שהוא פפה, אז ברחתי. רצתי איזה 100-200 מטר למעלה, התקשרתי למשטרה, בינתיים הוא כבר הלך. זהו, בצה"ל, ומאז זה כל האירוע. ועכשיו לתחזית מזג האוויר, הערב והלילה יהיה מעונן חלקית, מחר טפטוף עד גשם קל משעות הצהריים בצפון ובמרכז. בשישי צפוי גשם מקומי עם חשש קל לשיטפונות במדבר יהודה ובים המלח. בשבת בהיר עד מעונן חלקית עם עלייה קלה בטמפרטורות. עד כאן החלק החדשותי, עכשיו שלוש ברשת, מעברון ומתחילים. טוב, שלוש ברשת עכשיו, אנחנו רוצים להתחיל עם ענייני הקורונה. אנחנו נשים עוד מעברון אחד ומיד נתחיל עם העניינים שלנו. כן, טוב, אז כאמור נתחיל בענייני הקורונה. הממשלה החליטה על סגר לילי, על עוצר לילי, מיום חמישי בערב, שעה 8:30. אנחנו רוצים להעלות עכשיו את פרופסור יונתן הלוי, נשיא המרכז הרפואי שערי צדק, לדבר על העוצר הלילי הזה. הוא איתנו על הקו? כן, שלום. שלום לך. טוב, אז קודם לפני שנתחיל, נרצה תמונת מצב שלך, מה קורה במחלקות הקורונה במוסד הרפואי שערי צדק? כן. טוב, אחרי ירידה עקבית, אם כי מתונה מהצפוי במשך עשרת הימים האחרונים של המספרים, אנחנו ביממה האחרונה רואים שוב עלייה, זה תואם את העלייה הלאומית של ה-R מ-08 ל-09. אנחנו כבר הגענו ל-70 מאושפזים, שבשיא היינו 125 ועלינו ביממה האחרונה ל-85. אני שומע על מספרים דומים מהדסה, ועל עלייה גם בבתי חולים אחרים בארץ. זה היה צפוי שפתיחת המשק ופתיחת בתי הספר נשלם מס מסוים. המס הוא בעיניי סביר, כי חייבים לפתוח את המשק. לגבי הסגר, הסגר הוא בדרך כלל אמצעי של אין ברירה, ואני ממש לא חסיד של סגרים. מכיוון שמדובר בסגר שהוא בוויקנד ופוגע מעט מאוד במשק,
ומכיוון שאין נהירה המונית להתחסן, כי אם היינו עומדים היום במקום על 70% מהאנשים מעל גיל 16 מחוסנים, על 85% והיינו יכולים לעמוד, אז לא היינו רואים גם את המקרים הקשים של חולים צעירים יחסית מתחת לגיל 50 שאנחנו רואים ביממה האחרונה. בנסיבות שנוצרו, אני חושב שסגר הוא דבר סביר, הוא לא מחוסקור שאנחנו גם לא ממושמעים, המס מפורים בשנה שעברה היה מאוד כבד, אם כי הכללים אז היו הרבה פחות נוקשים, היה מותר עד 100 איש תחת קורת גג, כך שאני די חצוי, מצד אחד סגר הוא לא מסר טוב, צריך לשמור אותו רק לרגע האחרון, אבל כשהוא מאותר לחמישי בערב עד ראשון בבוקר, לא פוגע במשק, בחג שבו הוא ידוע בהתקהלויות שלו, במשמעת הירודה שלנו, וכאשר אין חיסון של 85%, זה נראה לי פתרון סביר, אם כי לא מחויב המציאות. אז אתה לא חושב שאולי אתה מדבר על התקהלויות שנפוצות בחג הפורים, רבות מהן במהלך שעות היום, לא רק בשעות הערב, אולי כן. היה ראוי לעשות את הסגר לאורך כל שעות היום, לאורך כל סוף השבוע? האפקטיביות היא מאוד מפופקת של הסגר הזה, ובוודאי שצריכים להיות מלווים, הוא צריך להיות מלווה באמצעי אכיפה. המדינה, המשטרה, באמצעות גורמי האכיפה, חייבת למנוע התקהלויות שקשורות במסיבות שהן בדרך כלל בלילה, בסעודות פורים שהן פר הגדרה ביום ובקריאת המגילה שהיא בערב. אז לפחות למסיבות ערב פורים ויום שישי בערב ולקריאת המגילה, אני מניח שתהיה אפקטיביות מסוימת לסגר, אבל אין לתלות בו יותר מדי. אני אהיה מאוד מודאג עם העלייה שצפינו בה ב-24 שעות האחרונות, תימשך, כי אז יהיה מחיר כבד מדי בפתיחת המשק ופתיחת מוסדות הלימוד, וגם יעכב את השלבים הבאים שמתוכננים כרגע לשבוע הבא. פרופסור הלוי, אתה ירושלמי, וכמו שאתה יודע, את שושן פורים, מרבית האירועים נערכים בירושלים ביום ראשון. אולי הממשלה הייתה צריכה להאריך את תקופת הסגר גם ליום ראשון, כרגע אנחנו רק בסוף השבוע. טוב, כמו שאתה יודע, זה פורים משולש, וקריאת מגילה גם בירושלים היא ביום חמישי בערב, שלגבי ההתקהלויות שלה הסגר יהיה אפקטיבי. סעודות הפורים בירושלים הם אכן ביום ראשון, אבל כמו שאמרתי, אני חושב שהסגר הוא לא make it or break it, זה לא מה שיעשה את זה. יכול להיות שאפילו היה מוטב שלא היה מוטל. אתה לוחץ אותי בשאלות אם כבר הטילו סגר, אם לא היה צריך לעשות אותו יותר כוללני. צריך לזכור שסגר פוגע קשות במשק. פורים הוא יום עבודה, ביום ראשון בוודאי, שבו אין פורים בתל אביב, רק בירושלים. ואני חושב שלהכיל את הסגר עד יום ראשון בערב, זה עוד פגיעה קשה במשק שהיא מיותרת. פרופסור הלוי, רק עוד שאלה אחת. היום הכנסת אישרה להעביר מידע למי שלא התחסן פעמיים לרשויות, למשרד החינוך, גם למשרדי הרווחה, לרשויות המקומיות. לדעתך זה צעד נכון? הוא באמת יכול להוביל לעלייה בשיעור המתחסנים? אני חושב שלא. אני חושב שהצעד הזה הוא לא אתי, הוא פגיעה בזכויות הפרט. אני חושב שמי שיש לו כדין את המידע על מי שלא התחסן, הם קופות החולים. ואני מאוד מאוד בעד שכל מבוטח בקופה, שהוא חתם על הסכמה כשהוא יצטרף לקופה, שהמידע הזה יהיה בידי הקופה, שיקבל טלפון מרופא המשפחה או מאחות בקופה, שידבר על ליבו, כן. ינתח איתו את הגורמים, זאת הדרך להרבות חיסונים ולא העברה לרשויות המקומיות. ללכת על תמריצים חיוביים. פרופסור יונתן הלוי, נשיא המרכז הרפואי שערי צדק, תודה רבה לך, צהריים טובים. תודה רבה, ובשרות טובות, פורים שמח. פורים שמח. טוב, עכשיו למערכת הפוליטית, ככל שמתקרבים ליום הבוחר, התפניות העלילתיות מתפתלות ומתעצמות. יושב ראש הציונות הדתית, בצלאל סמוטריץ', סרב לחתום על הצהרת נאמנות שיזם ראש הממשלה נתניהו, מחשש לחבירה של מפלגות בימין למתנגדיו. פרסמה עם השטרה גרמן, הכתבת הפוליטית של מקור ראשון, את דבריו של סמוטריץ', כשבליכוד ביקשו עכשיו, אני לא הבנתי בכלל את העניין. אנחנו אומרים שאנחנו לא מחויבים לאף מפלגה, לאף אדם, אלא לערכים. איפה שנוכל לקבל הכי הרבה במסגרת המסע ומתן הקואליציוני, ניכנס ונקדם אותם. כך אומר סמוטריץ', אנחנו לא מחויבים לאף מפלגה, ואלו הדברים
אמר הבוקר יושב ראש הציונות הדתית לבועז גולן וארז צדוק. לדנו אין ממשלת ימין בשום צורה ואופן. אני אומר את זה גם לליכודניקים, אני אומר את זה גם למי שרוצים את נתניהו ראש ממשלה, אם אנחנו לא נצליח לעבור את אחוז החסימה ולהיכנס, אז לא תהיה ממשלת ימין חבל על הזמן. אז סמוטריץ' לא מחויב לאף מפלגה ולאף אדם, כן מחויב לימין. מה זה אומר לגבי נתניהו? יוסי דודוב מגלי ישראל חושב שבסופו של דבר מדובר בתרגיל תקשורתי מתוחכם. תחושת בטן, אי החתימה של סמוטריץ' על מסמך הנאמנות, מהלך מתואם עם נתניהו. הסבר, נתניהו לא יצא להחתמה בלי לוודא בשקט עם השותף הכי טבעי לחתימה. בנוסף, עוד מהלך שגורם לסמוטריץ' להיות עוד בכותרות, פלוס קביעת השיח התקשורתי הערב ומחר, ודחיקת המתחרים מהשיח. יוסי צודק במובן מסוים, אנחנו עדיין מדברים על בצלאל, למרות שבנט נתן לו פייט יפה מאוד הבוקר. בואו נשמע. יש לנו את זה? אין לנו. אוקיי. כן, אז בנט אמר היום שהוא לא יישב תחת לפיד ותחת השמאל, אבל הוא לא פוסל ישיבה עם השמאל בכל מקרה. הלל ביטון רוזן, כתבנו הפוליטי, בואו נעשה סדר. אתה איתנו? אני איתך, כן, מצוין. תמיד יונתן. נהדר. אז כן, בוא נעשה את סדר. בנט רצה להוריד את סמוטריץ' מסדר היום? בנט רוצה לקחת את הקולות של סמוטריץ', ואני אפילו אגדיל ואומר, אני לא אתפלא אם הוא גם בקונסטלציה כזו או אחרת היה מעדיף לראות אותו מחוץ לכנסת הבאה, ובעצם להראות לו, הנה, אתה בלעדיי לא שווה פוליטית, ועשית טעות שלא נכנעת במסע ומתן בינינו ונשארת בימינה. אבל יתרה מכך, אני יכול להגיד שגם סמוטריץ' היום מבין, אם נודע על האמת, שהוא מתחרה על הקולות של בנט, ומוטב לו כן להיות איתו באיזשהו עימות פוליטי מתון, לא עימות פוליטי חזיתי שבסופו של דבר ישאיר בין השניים איזשהו קטם שחור שלא יהיה אפשר לנקות אותו לאחר הבחירות. אבל בהחלט הוא היום כבר מבין שהוא צריך לנגוס לו במנדטים אם הוא רוצה שהפער ביניהם ב-23 למרץ לא יהיה פער של יותר מ5 מנדטים. אוקיי, ומה קורה עכשיו ליאיר לפיד אחרי ההצהרה של בנט? גם שר אמר היום שהוא לא יישב תחתיו. נכון, אז למעשה השניים מבינים משהו פשוט שאנחנו מדברים עליו רבות ויודעים ומבינים אותו. רוב הציבור הישראלי הוא ציבור ימני. אנשי שמאל לא יבחרו לא בבנט ולא בשר. אולי מה שנקרא המרכז, מרכז שמאל, הם מצליחים כל אחד להם שם להביא איזשהו מנדט, מנדט וחצי ממוחזבי כחול לבן ותו לא. אבל בסופו של דבר, השמאל חוזר למרץ, למפלגת העבודה, לכחול לבן, ליאיר לפיד. הם מבינים שהם כרגע צריכים להתחרות על מצביעי הימין, לנסות להחליש את הליכוד ולהחליש האחד את השני. בסופו של דבר, הם רבים ביניהם מי תהיה המפלגה השלישית בגודלה, שכנראה שהיא בעצם העומד בראשה יוכל לדרוש רוטציה, אולי עם יאיר לפיד, והם יוכלו להכריח אותו להיות ראשונים ברוטציה, ואז הם כן יסכימו לשבת תחתיו בעתיד. אני בטוח שהולך להיות מעניין מאוד בגזרה הזאת. כן, בטוח יהיה מעניין. הלל ביטון רוזן, כתב פוליטי מדיני ערוץ 20, תודה רבה. בשמחה. טוב, אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. שלוש ברשת, חזרנו. בית המשפט העליון דן הבוקר בהרכב מורחב בהחלטת ועדת הבחירות לפסול את מועמדותה של מספר 7 במפלגת העבודה, אבתיסאם מראענה. ההחלטה אמנם תתפרסם רק בשבוע הבא, אבל ככל הנראה בית המשפט יחליט לבטל את הפסילה שלה. עיתונאי ידיעות אחרונות בן דרור ימיני צייץ כך: הדבר הטוב ביותר שבגץ יכול לעשות עכשיו למפלגת העבודה וגם לשלטון החוק הוא לפסול את אבתיסאם מראענה, כך הוא יציל את העבודה מעצמה, כך הוא יחזיר לה עשרות אלפי מצביעים, אבל מה הסיכוי שזה יקרה? שואף לאפס. מיד בן דרור יצטרף אלינו. במהלך הדיון היום בבית המשפט התנצלה מראענה על אמירותיה בעבר, ולשאלת השופטת חיות אמרה שהיא לא קראה להשמיד את זיכרון יעקב. אלו הדברים שאמר עורך דינה לאחר הדיון. בוא נשמע. במחוזותינו אנשים מועמדים לכנסת שאומרים בצורה חדה וברורה,
אמרתי אמירות בעבר שהן אמירות ראויות לגנאי, אני חוזרת בהן. מדבר על יושרתה של אבתיסאם. יושב ראש עוצמה יהודית, איתמר בן גביר, שטען נגד מראענה בדיון, בא מוכן גם לרשתות החברתיות. בטוויטר הוא השתמש בציטוטים המקוריים של אבתיסאם מאותו ראיון בשנת 2008 למקומון שבו היא דיברה על זיכרון יעקב. הוא כמובן מחליף, כמו שאנחנו יכולים לראות, בין המילים ערבים ויהודים ובין זיכרון יעקב לאום אל פחם, בניסיון להעביר את הנקודה שלו. וכפי שהבטחנו, מצטרף אלינו עכשיו בן דרור ימיני, עיתונאי ידיעות אחרונות, צהריים טובים. שלום, צהריים טובים. אתה מסכים עם משחק המילים הזה שפרסם בן גביר על הטקסט המקורי של מראענה, החליף ערבים ביהודים, את זיכרון יעקב באום אל פחם? גם בתור אחד שמתקשה מאוד להסכים עם איתמר בן גביר, אתה יודע, כן. אחת לאלף פעמים אני יכול להסכים איתו. כן, אני מסכים איתו, בהחלט. אתה יכול להסביר איך? כי הדברים שהיא אמרה חמורים, זה הדבר הראשון. דבר שני, מקובל עליי שלאנשים מותר לחזור בהם, מותר להם לדבר שטויות ומותר להם גם לחזור בהם. לגיטימי לחלוטין, הרי כולנו פה ושם אומרים דברים שלא יאמרו. והיא אמרה דברים שלא יאמרו. והמבחן הגדול הוא, רגע, האם החרטה היא אמיתית, האם היא חזרה בה או שהיא לא חזרה בה? ובכן, בזמן אמת, כאשר הדברים נאמרו נגדה, לא על ידי איתמר בן גביר, אלא על ידי חברה למפלגה, מפלגת העבודה, הם אלה שבאו נגדה בטענות. אתה יודע מה, אתה זוכר מה הייתה התגובה שלה? התגובה שלה הייתה פשוטה. תתמודדו. אני אישה ערבייה, תתמודדו. במילים אחרות, זו הייתה תגובה מתגרה. אני לא חוזרת בי משום דבר, אני לא מביאה שום חרטה. והנה, כאשר היא מגיעה לבית משפט, אז פתאום, לצורך העניין של הפסילה, היא פתאום אומרת, לא, מה פתאום, אני חוזרת בי. לא קונה, אני לא קונה את זה. אוקיי, עכשיו אתה... אין לזה קשר לשמאל או ימין, יש לזה קשר לעובדות עצמן. עכשיו, בן דרור, אתה כתבת שפסילה של מראענה תציל את מפלגת העבודה, שזה יביא לה עוד עשרות אלפי קולות. אולי גם זה שמראענה תישאר שם יביא לה קולות אחרים? לא כל כך מאמין שהמוני ערביי ישראל יעברו עכשיו למפלגת העבודה בעקבות מראענה. אגב, היא לא טיפוס כל כך אהוד בקרב המגזר הערבי, נדמה לי שגם את זה צריך לומר. היא לא אהודה שם מכל מיני סיבות, אגב, אולי אפילו מהסיבות הטובות. אז נגיד לא ערביי ישראל, אבל אולי מצביעי שמאל שכן, אתה יודע, אולי יזדהו עם הטון של הדברים שלה. אז נדמה לי שהם יקבלו את ההמלצה שלה, שהייתה לא מזמן, ממש לא מזמן, לא מלפני 12 שנים, אלא נדמה לי מהבחירות האחרונות, כאשר היא קראה לאנשים, לכו תצביעו בבקשה לרשימה המשותפת. שם היא נמצאת, היא בעצם בדעות שלה שייכת לבלד, זה לא יעביר אף אחד מבלד, אבל זה ירתיע אנשים שאולי, אולי התכוונו להצביע למפלגת עבודה. חלק מהם אגב אומרים את זה בגלוי. הרי כן. יש רשימה של פורשים כבר, פורשים מוותיקי המפלגה, אלה שמרגישים את עצמם לצורך העניין כרביניסטים. הם אומרים, אנחנו לא יכולים. גם לא רק בן גביר אתר נגדה, גם אנשים מתוך המפלגה. בוודאי, בוודאי. כן. יש לי בעיה גם עם התקשורת, כי כשאני שמעתי כמה מהדיווחים בכלי התקשורת המובילים, המרכזיים, הם דיברו על בן גביר, הם לא דיברו בעצם על כך שמי שהגיש נגדה בקשות פסילה, היו אנשי מפלגת העבודה, חברי מפלגת העבודה. גם זה איזשהו סוג של... עכשיו, בכל זאת, לא כדאי לדעתך לאפשר לאזרחים להצביע למי שהם רוצים, אם מראענה קיצונית להם, שלא יצביעו לעבודה, אם יזבה קיצונית, לא להצביע לרשימה המשותפת, אם בן גביר קיצוני, שלא יצביעו לו לציונות הדתית. א', בוודאי שאפשר. אני רק אומר את זה, אמרתי את זה כאמירה קצת צינית או מחויכת, איך שאתה רוצה, שהשופטי בית המשפט העליון היו באמת עושים טובה למפלגת העבודה, אבל בוודאי שכל אדם חופשי להצביע למי שהוא רוצה. אני רק מציין את העובדה שיש לא מעט מצביעים שלא יצביעו למפלגת העבודה רק בגלל מראענה. אגב, לא אני אומר את זה, אומרים את זה אנשי מפלגת העבודה, לפחות גיל ביילין, שהוא מספר 10 ברשימה, אומר את זה.
הוא אומר את זה בצורה מפורשת, הוא אומר, אני הולך לכל מיני מקומות, כאילו שהוא לא מחדש לנו הרבה, אבל הוא אומר, ואומרים לי, טוב, אבל בוא נגיד, מאז שמרב מיכאלי זכתה ברשות מפלגת העבודה, יש לה יותר מנדטים מאשר אמיר פרץ. בהחלט, בהחלט, בהחלט. כן, כי היא באה עם איזו רוח חדשה, תופעה מעניינת. עכשיו, כי גם מרב מיכאלי עצמה, היא לא בדיוק אשת מרכז, היו לה התבטאויות מעבר, אבל היא לפחות חזרה בה מאותן התבטאויות מעבר בענייני האם חיילים צריכים לשרת בצהל, האם אמהות צריכות לשלוח את בניהן, הרי היא אמרה שהן לא צריכות, ועוד ועוד. תגיד, היא חזרה בה. כן, אני רוצה לשאול אותך, אתה צייצת את מה שצייצת לפני הדיון בבגץ, אחרי ששמעת מה היה בתוך האולם, אתה יכול לראות סיכוי שבגץ אולי כן יפסול אותה ביום ראשון, כשצפויה להיפרסם ההחלטה? לא, זה, אין שום סיכוי, אין שום סיכוי. מקרים הרבה יותר חמורים ממנה, לצורך העניין, חנין זורבי, עזמי בשארה, כולם עברו את אישור בגץ. אני חושב שבגץ, אגב, נדמה לי שזה לא בגץ, אגב, זה בית המשפט העליון, אלא זה לא בדיוק אותו דבר. אבל אני חושב שבית המשפט העליון טועה. הוא טועה כי לא רק בגלל שהוא רומס את החוק המפורש בעניין הזה, אלא גם ואולי בעיקר בגלל שהוא רומס את החוק המפורש, וגם משום שכך הוא מחזק את הרדיקליזציה של ערבי ישראל. בן דרור ימיני, עיתונאי ידיעות אחרונות, תודה רבה לך. תודה לכם. ושיהיה חג שמח. גם לכם. טוב, אז לפני סיום, כפי שמספרים הנתונים, נחזור קצת לענייני קורונה, ישראל מקום ראשון בעולם בשיעור המתחסנים, עם 34% שהתחסנו כבר בשתי המנות, ולמרות זאת עדיין חשוב מאוד לשמור על ההנחיות, במרבית המקומות הציבוריים, מוצבים למשל מדחומים דיגיטליים בכניסות, כפי שחלקנו כבר חווינו, לא תמיד המדחומים האלו כל כך מדויקים, אבל נראה שבמקום אחד, באחת ממדינות אסיה, עלו על שיטה קצת יותר אמינה. כן, אז בסרטון הזה שרץ ברשתות, נוכל להמשיך להקרין אותו בינתיים על המסך. לא ברור חם בדיוק הוא צולם, האחראית בכניסה בודקת את הנכנסים עם כף ידה במיומנות רבה, ואפילו לא כולם נכנסו, כמו שאפשר לראות בסרטון המלא. אולי שווה לאמץ גם אצלנו בפעם הבאה שהמתחום בכניסה לקניון או למקום העבודה מראה על חום של 35 מעלות אצל אנשים בריאים. זהו, עד כאן שלוש ברשת. מיד אחרינו 20 לייב. מוזמנים לשאול שאלות בזמן התוכנית בעמוד הפייסבוק שלנו. אנחנו נחזור מחר בשעה 3. המשך צפייה, מענה.